הנה משהו שממשלת ישראל צריכה להפסיק לעשות, לפזר צ'קים בלי כיסוי. זוכרים שבתחילת המלחמה הממשלה הכריזה שהיא מתנתקת מעזה? אין מים, אין דלק, אין סחורות. אז חלק מההצהרות האלה החזיקו מים כמה שבועות וחלק אפילו פחות. בואו נתחיל עם הסחורות. מעבר כרם שלום ומעבר הסחורות המרכזי לרצועת עזה הוא אכן נסגר לפני חודשיים, אבל הוא גם נפתח. זה התחיל עם בידוק הסחורות שם שהועברו לרצועה דרך מעבר רפיח. ולפני שהספקתם לומר מוסא אבו מרזוק, ישראל כבר הכניסה סיוע הומניטרי לרצועה דרך מעבר כרם שלום. ומה לגבי מים וחשמל? שר האנרגיה ישראל כץ הצהיר בתחילת המלחמה אין יותר העברת מים וחשמל לרצועה. אז נכון, חשמל באמת לא עבר, עדיין, אבל מים? תוך זמן קצר ישראל שווה להזרים מים לעזה לטובת האזורים ההומניטריים בדרום הרצועה. ומה עם דלק? כמה פעמים שמעתם כבר את המשפט לא נכניס דלק לרצועה? במציאות נכנסות כל יום לרצועה מחליות עמוסות ביותר מ-100,000 ליטרים של דלק. כל יום. ומה עם הסיסמה הזאת שכבר שמענו 1,000 פעם? חמאס איבד שליטה בצפון הרצועה. תגידו, ככה נראה איבוד שליטה? באיבוד שליטה מתנהלים כאלה קרבות, באיבוד שליטה חמאס עדיין מצליח להחזיק חטופים? אז בואו, חמאס נפגע, כן, אבל הוא ממש לא איבד שליטה. בשורה התחתונה, הכנסת סיוע הומניטרי זו הדרך של ישראל לקנות זמן לחימה מול הקהילה הבינלאומית ובעיקר מול ארצות הברית. ככה זה, אין מתנות חינם, לגיטימי. אבל תגידו, אתם חושבים שאנחנו מטומטמים? למה להציר ואז להתקפל? מה זה נותן בדיוק? זריקת אנרגיה לרבע שעה ואז קיפול הזנב? מה עם קצת יותר יושרה וקצת פחות שקרים? אז פוליטיקאים יקרים, מלחמה היא לא פריימריז, והחיים שלנו הם לא עוד קרב על הכיסא שלכם.